ההליכה, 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 כן, לסחוב ככה את ההורים, כל הכבוד. ימלא לא מעניין לראות את הסוף עבודה. מה מעניין את היום, מה המיוחד? שרשרת הדורות. שרשרת הדורות. חנה, כבוד. מי עוד לא אמר? אמרתי. איילים. רגע, אני רוצה להקשיב לאיילים. הלאה, מה יש לחדש? הוא מחדש, בכמה? נהדת לא להגיע. נהדת לא להגיע בבוקר. Say it.